בזכות ההתקדמות המרשימה בחקר הסרטן, ביחד עם פיצוח הגנום האנושי, אנו נמצאים כעת בתחילתה של מהפכה באופן הטיפול במחלת הסרטן. בשנים הקרובות אנו צפויים לראות עוד ועוד טיפולים מוכווני מטרה כנגד סוגי סרטן רבים, הצפויים להאריך את חיי החולים ולשפר את איכות חייהם. על כך נלמד בסרטון הבא. בשנים האחרונות אנחנו עדים למהפכה בתחום הטיפול האונקולוגי. והמהפכה הזאת היא כרוכה בשני מושגים שלא תמיד ברורים לכולם. מושג אחד הוא הרפואה המותאמת אישית, או באנגלית ה-personalized medicine, והמושג השני הם תרופות מוכוונות מטרה, targeted therapies. אנחנו יודעים היום שסרטן הוא לא מחלה אחת. בעצם שכל חולה יש את הסרטן המיוחד והמאפיין אותו, וניתן לדעת על סוגי הסרטן השונים רק מבדיקה מאוד קפדנית של הגידול. בעבר לא היו לנו כלים לבדוק את הגידולים, בשנים האחרונות התפתחו כלים רבי עוצמה לגילוי המאפיינים הייחודיים של כל גידול. הכל התחיל בעצם בפענוח הצופן הגנטי האנושי, מרגע שפוענח הצופן הגנטי האנושי, ניתן היה להתחיל לראות מה קורה בכל גידול ספציפי. מרגע שהבנו מהם השינויים הספציפיים, אנחנו יכולים להתחיל לדבר על רפואה מותאמת אישית. והכוונה היא לבדוק באופן ייחודי את הגידול של החולה הספציפי, לראות במה הוא שונה מגידולים של חולים אחרים. בשלב הבא, לאחר שבדקנו את הגידול וגילינו את אותן מוטציות ייחודיות, השלב המתבקש הוא כמובן לנסות לתת טיפול שהוא מכוון כנגד אותן מוטציות. אחת הדוגמאות הקלאסיות היא סרטן ריאה. בסרטן ריאה הצליחו לגלות מוטציה מאוד מיוחדת, שלא מצויה בהרבה מהחולים, אבל כאשר יש את אותה מוטציה, ניתן לתת טיפול ביולוגי בכדורים. בחולים שבעבר נזקקו לקבל משלבים קשים מאוד של טיפולים כימותרפיים, מקבלים היום טיפול בכדור, והכדור הזה מצליח להתכוון לאותו מקום בתא שפגום, שמעורר את התא לצמוח, ומעכב את אותו חלבון ספציפי, גורם לתאים האלה להפסיק להתחלק, ובכך בעצם מהווה תחליף גם יותר יעיל וגם יותר בטוח מכימותרפיה. איפה הבעיות? קודם כל, אנחנו עדיין לא יודעים למצוא את המאפיינים הייחודיים של כל גידול. אנחנו מתחילים לאתר תת קבוצות, 10% מחולי הסרטן הזה, 15% מחולי הסרטן הזה, אבל עדיין לא כל החולים מכוסים. דבר שני, פיתוח התרופות. גם פיתוח התרופות הוא לא קל. לא כל חלבון שיש בו מוטציה או שהוא שונה, ניתן מיד לפתח תרופה כנגדו. אבל אין ספק שבשנים האחרונות, בזכות השימוש בשיטות החדשות, הרבה מאוד חולים מצליחים לחיות עם סרטן גרורתי לתקופה ארוכה מאוד, תוך שמירה על איכות חיים טובה. איפה בעצם העתיד? אנחנו יותר ויותר משתמשים בשיטות המולקולריות כדי לבדוק את המאפיינים של החולים. רבות מהשיטות הן עדיין בשלבי ניסוי, אבל ברור לחלוטין שבתוך 5 או 10 שנים, כל חולה יקבל את הכותרת הספציפית עם המחלה שלו, עם סט תרופות מיוחד, ייחודי לו. גם היום אנחנו, בזכות החידושים האלה, מטפלים בחולים בתרופות שהן לאו דווקא אלו שחשבנו שיתאימו לחולה הספציפית.